IDP, מוצרי זיהוי אלקטרוניים בע"מ, מוצרי זיהוי, בקרה ותקשורת. שלום, בסרטון זה נדגים פתרון שליטה על עוצמת התאורה בצורה אוטומטית ובצורה ידנית מרחוק. בדוגמה זו אפשר לראות את הבקר מחובר לדימר אשר שולט על עוצמת התאורה. דימר זה מתאים לנורת ליבון וניתן לחבר מספר נורות כאלו במקביל לאותו הדימר. הבקר יכול לשלוט על מספר דימרים במקרים שבהם רוצים לשלוט בנפרד על כל קבוצת נורות. ניתן במקביל גם לשלוט על נורות לד על ידי חיבור הבקר לדרייבר של נורת הלד. הבקר מחובר לרשת המחשבים באמצעות כבל רשת. ניתן לחבר אותו גם לרשת הווי-פיי או לרשת הסלולר. ניתן להיכנס לממשק הבקר באמצעות דפדפן האינטרנט מכל מחשב או סמארטפון ולשלוט מרחוק על עוצמת התאורה. בנוסף ניתן להגדיר לכל קבוצת נורות, הפעלה, כיבוי ועוצמת הערה אוטומטית בשעות מוגדרות מראש לכל יום בשבוע. פתרון זה מתאים לחיסכון באנרגיה במשרדים ובמפעלים, אך גם מספק פתרון דקורטיבי פשוט ונוח לאולמות, לבתי קפה ולמסעדות שבהם יש צורך לשנות את עוצמת התאורה בהתאם לשעה ביממה. לפרטים נוספים, הצעות מחיר והזמנות, צרו איתנו קשר עוד היום בטלפון 03-561-7395 או כתבו לנו למייל sales@idp.co.il.